יופי, אז שיעור מוקלט בעזרת השם, תוכלו גם לקבל אותו אחר כך. אז אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים מחלוקת קורח. אז קורח עמד עצמו, לקח עצמו מתוך העדה לצד אחר, כן, לצד של סטרא אחרא, והתחיל בקטטה לעורר על הכהונה. זה עצם זה שכתוב, התחיל בקטטה לעורר על הכהונה, זה גם כתוב במדרשים. רואים מכאן שהמחלוקת שלו הייתה לא מצד הקדושה, כן? כי אם חס ושלום מגיעים מתוך מחלוקת לקטטה, אז זה אומר שזה הכוונות לא טובות. על מה נחלק קורח? מדרש אומר על ידי אליצפן בן עוזיאל, אחי אביו, שנעשה נשיא על משפחתו. שנאמר נשיא בית אב למשפחות הקהתי, אליצפן בן עוזיאל. אליצפן בן עוזיאל זוכה לנשיאות. אמר קורח, 4 אחים היו אחי אבא. עמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. עמרם הוא הבכור. זכה אהרון ובניו לכהונה. משה אחיו למלכות. מי ראוי ליטול את השנייה? לא השני. ואני בנו של יצהר. אני הייתי ראוי להיות על משפחתי נשיא. והוא עשה את מי? את הבן של עוזיאל, הקטון של אחי אבא, יהיה גדול עליי. הוא נתן לבן של עוזיאל, הקטון של אחי אבא יהיה גדול עליי. על זה בעצם אומרים חז"ל שהוא נתקנה על נשיאות אליצפן בן עוזיאל. מי שאצלו זה לא... הנה אני רואה חיים צריך להשתיק את הנה. טוב. נתן את הכהונה לאחיו, לאהרון, נתן את המלכות לעצמו, ועשה אותי כתף, היינו מטועני אהרון. הרי אני חולק ומבטל כל מה שנעשה על ידו. לפיכך עמד והתחיל בקטטה. אתם רואים ושומעים כאן שבאמת המחלוקת הזאת היא לא מחלוקת אמיתית, מחלוקת בשביל כבוד, שהרי בסופו של דבר, הרי אני חולק ומבטל כל מה שנעשה על ידו, זה לא מחלוקת שהיא לשם שמיים. מתי הוא התחיל בקטטה? בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, במדבר ח' קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם, תתאר אותם. באותה שעה לקחם בקדשם, על ידי שיזה עליהם, ובתגלחת, גילח אותם. בקורבן ובתנופה, הניף אותם. ואף לקורח עשה כן. התחיל קורח לחזר על כל ישראל, לא הם מכירים אותו. לא מכירים את קורח, אף אחד לא מכיר אותו. אמרו לו, מי עשה בך כך? אמר להם, משה עשה בי כך. ולא עוד, אלא נתנוני בידיי וברגליי, והיו מניפים אותי, ואומרים לי, הרי אתה טהור, הרי אתה טהור. והביא את אהרון אחיו, קישט אותו כמו כלה, והושיבו באוהל מועד. מאותה שעה התחילו שונאי משה לגרות בו את ישראל. לקח קורח את הטלית שלו, הלך ליטול עצה מאשתו. אמרה לו, ראה, מה עשה משה? הוא עצמו מלך, את אחיו עשה כהן גדול, בני אחיו, הם עידם סגני כהונה. כשמביאים תרומה, אומר תה לכהן. כשמביאים מעשר שאתם נוטלים, אומר תנו 1 מ10 לכהן, שזה בעצם המעשר של הלוי. כן, 1 מ10 ממנו, כן, עולה גם כן לכהן. ועוד שגזה שערותיכם ומבזה אתכם כמאוסים. מה? נתן את העיניים שלו בשערות שלכם? אמר לה, והלא הוא עצמו גילח את כל שערו. כן, קורח עצמו. אומר לאשתו, הוא עצמו גילח את כל השיער שלו. אמרה לו, כן, אבל כיוון שכל הגדולה שלו,
כי הם בעצמו תמות נפשי עם פלישתים. כן? זה פסוק בשופטים. ועוד שאמר לכם, אומרת, ממשיכה אשתו של קורח, הטילו תכלת בטלית. אם תאמר שהתכלת היא חשובה, הוצא גלימות של תכלת וכסה בהם כל בני ישיבתך. קחו גלימות, בשביל מה טיל תכלת? קחו גלימות של תכלת. אמר רבי לוי, שני העשירים גדולים היו בעולם, אחד בישראל ואחד באומות העולם. קורח היה העשיר הגדול ביותר בישראל, והמן היה הגדול ביותר באומות העולם. ושניהם שמעו לאנשים שלהם, ושניהם נפלו. כן? גם כתוב בספר המידות, הולך עצת אשתו, נופל בגיהנום. כמובן לא מדובר פה על עצה של אישה שיראת השם, להפך, עצה של אישה יראת השם כתוב, איתתחגוצה גחין ולחיש לה. זאת אומרת, אם אשתך, כן, אישה כשרה, יראת שמיים, הפוך, כן, קבל עצתה, שמע לעצתה, כמו כתוב על אברהם אבינו ושרה אשתו, כן, שמע בעצתה. אבל כאשר מדובר על נשים כאלו שכל המטרה שלהם זה לעורר קטטה, כן, אז שם כמובן שאסור לשמוע על העצה של אשתו, כי אז על העצה של אשתו ייפול. וככה היו שניהם, קורח שמע לאשתו ונפל. הכיצד? כשבא מבית המדרש אמרה לו אשתו, מה הלכה חידש לכם משה בבית המדרש? אמר לה, פרש לנו על מעשה התכלת. אמרו לו אשתו, מעשה התכלת מהו? תספר לי מה זה המעשה של התכלת הזה. אמר לה, כך דרש ואמר, נאמר לי מפי הגבורה, שתעשו לכם ציצית על כנפי בגדיכם, וכדי שיהיה חוט אחד תכלת באותה שעה, התחילה לעשות ליצנות, משחקת בו, ואומרת לו, ראה כמה הוא יושב ומשחק בכם, תדע שכן הוא. אם אני עושה לך טלית שכולה תכלת, מהו? לא יותר עדיף? מהו? עמדה ועשתה לו טלית שכולה תכלת, נתעטף בה, ועמד לפני משה רבנו. אמר לו משה, רבנו, מה המעשה שעשית? מה אתה עושה? זה נגד ההלכה, זה נגד מה שקיבלנו מפי הגבורה. אמר לו, אתה אמרת מעט ואני עשיתי הרבה. אנחנו נראה שעל זה יושב הזרע שמשון. אמר לו קורח, אני ממשיך, טלית שכולה תכלת מהו? שתהיה פטורה מן הציצית. אמר לו חייבת בציצית. אמר לו קורח, טלית שכולה תכלת, אין פותרת עצמה. 4 חוטים יפתרו אותה? בית מלא ספרים, היינו ספרי תורה. מהו שיהיה פטור מן המזוזה? אמר לו משה רבנו, חייב במזוזה. אמר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מוציא. כל התורה כולה, 275 פרשיות יש בה. 275 פרשיות לא פותרות את הבית, ושתי פרשיות שבמזוזה יפתרו את כל הבית. היינו, ישמרו את הבית? אמר לו, עוד, בהרת כגריס מהו? זה סימן של טומאה, בהרת. אמר לו, טמא. פרחה בכולו, עם כל הגוף שלו, עם הכל, כן, עם הבהרת הזאת, פרחה בכולו, אמר לו טהור. אמר לו, רגע. כל הדברים האלה שאתה אומר, משה רבנו, חס ושלום, חס ושלום, לא נצטווית עליהם מלבך אתה בודען. אתה בודד דברים מלבך. לא שמעת מפי הגבורה, הקדוש ברוך הוא לא אמר לך. אמר לו משה, קורח, עברת על מצוותיו של הקדוש ברוך הוא ונתגאית באושרך. מה עשה קורח? כינס את הקהל והיה מתלוצץ על משה ואהרון. התחיל אומר לפניהם, אלמנה אחת יש בשכונה שלי, ועימה שתי נערות יתומות, והייתה להם שדה אחת. באה לחרוש את השדה שלה. אמר לה משה רבנו, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. פסוק בדברים. באה לזרוע. אמר לה, שדך לא תזרע כליים. ויקרא. באת לקצור ולעשות ערימה. אמר לה,
רגע, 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 לקט שכחה ופאה? באת לעשות גורן, אמר לה, תני לי תרומה ומעשר ראשון ומעשר שני. הצדיקה עליה את הדין ונתנה לו. אמרה, טוב, אין מה לעשות. הצדיקה עליה את הדין, נתנה לו כל מה שביקש. מה עשתה אותה ענייה? מכרה את השדה, קנתה שתי כבשות, כדי ללבוש מגזרותיהן וליהנות מהפירות שלהן. כיוון שילדו, זה הפירות של הכבשות, בא אהרון ואמר לה, תני לי את הבכורות. שכך אמר לי הקדוש ברוך הוא, כל הבכור אשר ייוולד בבקרך ובצונך, הזכר תקדיש. כן, פסוק בדברים. הגיע זמן גזיזה, וגזזה אותם, האלמנה הזאת. בא אהרון ואמר לה, תני לי ראשית הגז. אמרה, אין בי כוח לעמוד באיש הזה, אין לי כבר כוח, כן, לעמוד באיש הזה. הרי אני שוחטת אותם ואוכלת אותם. איך שהיא שחטה אותם, בא אהרון ואמר לה, תני לי הזרוע ועל החיים והקיבה. אמרה, אחר ששחטתי אותן, לא ניצלתי מידך? הרי הם חרם עליי. אמר לה, אם חרם אין, אז זה כולם שלי. שנאמר במדבר, כל חרם בישראל, לך יהיה, היינו לכהן. נטלן והלך לו, והניחה בוכה עם שתי בנותיה, כל כך עושים לה לאותה ענייה עלובה, ותולין בה הקדוש ברוך הוא. אנחנו שומעים מכאן, שקורח מסית את כל הקהל, כנגד משה, כנגד אהרון, והאמת, בפנימיות של הדבר, זה כנגד הקדוש ברוך הוא. ככה היה לוקחן בדברים, עד שמשך גדולי סנהדראות אחריו. מי נשתתף עמו? דתן, אבירם, בני אליהו ואון בן פלד, בני ראובן, ועמהם 250 ראשי סנהדראות, רובם משבט ראובן. מכאן אמרו רבותינו, אוי לרשע ואוי לשכנו. על ידי שהיו שכנים לקורח, נמשכו אחריו. שכן דגלו של ראובן שרו בדרום, בני קהת חונים על ירך המשכן תימנה, סמוך להם. אמרו רבותינו, און בן פלט, האישה שלו הצילה אותו. אמרה לו, מה לך במחלוקת הזו? אם אהרון הוא כהן גדול, אתה תלמיד שלו. ואם קורח כהן גדול, אתה תלמיד שלו, גם כאן. כן, אתה תלמיד, אתה נשאר תלמיד. אתה לא רבה, אתה תלמיד. אמר לה, מה אני אעשה? הרי הייתי איתם בעצה, נשבעתי להם שאני אלך איתם. אמרה לו, שב, אני אציל אותך. אמרה, יודעת אני שכל העדה כולם קדושים וצנועים. מה עשתה? השקיטה אותו יין, כן, הרוותה אותו טוב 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 טוב, היינו שיקרה אותו, והכניס אותו למיטה, לפנים מן הבית. והיא ישבה לה על הפתח, סתרה את השיער שלה. כל מי שהיה בא בשביל און בעלה, כן, כיוון שראה, חזר לאחוריו. בין כך ובין כך נבלעו קורח ועדתו, הוא שנאמר על אותה אישה, אשתו של און בן פלט, חוכמות נשים בנתה ביתה, זו אשתו של און, ואיוולת בידיה תהרסנו, זו אשתו של קורח. באותה שעה כינס קורח את עדתו, עשה להם משתה, כן? זבח להם, למה? כדי שיבואו בני אהרון ליטול את המתנות. נתעטפו כולם בתעידות של תכלת, באו בני אהרון ליטול מתנותיהם, חזה, שוק הימין, עמדו כנגדן ואמרו להם, מי ציווה אתכם ליטול כך? לא משה? לא ניתן לכם כלום. שלא דיבר עמו המקום מזה, אין פה שום דבר השם בעניין. באו והודיעו למשה, הלך משה לפייס, מיד עמדו כנגדו. טוב, עד כאן אנחנו נמשיך בנקודה הבאה, כן, אחרי שנראה את כל זה בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, בזרע שמשון. אומר הזרע שמשון,
עיקר מחלוקתו של קורח הייתה על הקנאה, מתוך זה שהוא קינא הנשיאות על יצפן בן עוזיאל. ויש לומר, אומר הזרע שמשון, הטעם הוא לפי שקורח, מי שרוצה להסתכל בדפים יכול להסתכל, קורח היה יותר חכם ממנו, מאליצפן בן עוזיאל. אני לא יודע אם זה נכון, אבל בכל אופן כתוב שקורח היה חכם והיה לו מה שנקרא רוח של קדושה, כשהיה כשר, אז יכול להיות שזה נכון, אבל יכול מאוד להיות שגם הוא חשב שהוא חכם יותר ממנו. והיה נמי גדול, גם גדול בשנים, שהיה בן יצהר, שהוא שני לעמרם, ואליצפן היה בן עוזיאל, שהוא רביעי לעמרם. והנשיאות הזאת הייתה ראויה לקורח, אלא שמשה רבנו עשה נשיא אליצפן. אז רגע, הוא צודק? לא, זה היה בציווי הקדוש ברוך הוא. כיוון שאליצפן היה ראוי יותר מקורח. שמעתם? ראוי יותר מקורח. זה לא משנה כמה אתה גדול וכמה אתה חכם וכמה אתה עשיר. השאלה אם אתה ראוי או לא. כמו שמצינו גם כן אצל אחי דוד. כן? אותו דבר בדיוק. כן? כאשר בא הנביא למשוח את המלך, והוא הגיע והוא רואה את האחים של דוד המלך, וכל אחד שהוא מנסה למשוח אותו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מאסתי הוא, לא, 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 זה לא הוא, זה לא הוא, זה לא הוא, זה לא. מאסתי בכולם, זה לא. למה? כי רק הקדוש ברוך הוא, בוחן ליבות קללות, הוא יודע אם בן אדם ראוי או לא ראוי. עד שהוא שואל אותו, יש לך עוד בן? אז הוא אומר לו, כן, יש איזה בן אחד שם מה שנקרא עם הצאן, הוא אומר, לא, תריצו אותו, לפה. שוטפים אותו, מנקים אותו, וכולי וכולי וכולי, כן? מסדרים לו את השערות, את הזקן, מה שצריך, לצורך העניין, והם מביאים אותו. ואיך שנכנס דוד המלך, אז הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, משיחי עומד ואתה יושב. אז הוא הבין שזהו משיח השם, זאת אומרת, זהו המלך. אז משה עשה אליצפן בציווי הקדוש ברוך הוא, שהיה לו יותר ראוי ממנו. ומצא מקום לחלוק, אומר הזרע שמשון, דווקא על שתי מצוות אלו, שלפי הנראה שפשט הכתוב נצטווינו בציצית, למה? כדי לזכור את כל מצוות השם. ובמזוזה למה? כדי להגן עלינו. וכן אמרו זכרונם לברכה, שאמר הקדוש ברוך הוא, כן? כתוב שמי על פתחיך, ואז אין לך להתיירא מן המזיקין, אין אתה מתיירא מן המזיקין. בדרך אגב זאת הלכה בשולחן ערוך, שאדם שיש לו מזוזה בפתחו, כן, נשמר מן המזיקין. והרמז במילת מזוזות, יש לנו רמז שם, אומר הזרע שמשון, הוא מביא מהזוהר הקדוש, זוהר חלק ג', מזוזות זה זז מוות. וזה נסמך, מה שכתוב שם בזוהר הקדוש, על מה שכתוב בספר דברים, למען ירבו עמכם. כן? זאת אומרת שאדם ששם מזוזה בפתחו, כן, ירבו ימיו, זאת אומרת זה מגן עליו, שומר אותו מהמזיקים וירבו ימיו על ידי זה. וקורח חשב, אומר הזרע שמשון, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, שיקחו תכלת על בגדיהם, לפחות חוט אחד. שמעו טוב, לפחות חוט אחד. כמו שאמר הכתוב במדבר, הכנף פתיל, ואחר כך הוסיף וראיתם אותו וזכרתם. שמה אנחנו שומעים מזה? שעיקר המצווה היא הזכירה. ממילא אנחנו למדים שאם, ככה הוא הבין קורח, שאם תהיה הטלית כולה תכלת, אז הזכירה תהיה יותר גדולה, כן? אם חוט אחד גורם לזכירה, כן? אז אם הטלית כולה תהיה תכלת, אז היא יגרום לזכירה יותר גדולה.
דעילה ואחי, לא היה לו לכתוב, וראיתם אותו, זכרתם? אחרי הכנף, פיתיל תכלת. שזה דבר הבא, אפילו מן הלבן לבדו, כשאדם ילבש הטלית, אפילו חוטים של לבן. כן? על זה נאמר, וראיתם אותו, זכרתם. אז כל שכן, שאם הכל יהיה תכלת, אז זה יגרום לסחירה יותר גדולה. כן? ואותו דבר במזוזה, אומר הזרע שמשון. כן? מה שחשב קורח. לא היה לו לכתוב למען ירבו עמכם, אלא ודאי לא הודיענו שצריך, לפחות שצריך שיכתוב שתי פרשיות. מה חשב קורח? אמנם אם יוסיף לכתוב עוד, הרשות בידו, עוד יותר הרשות בידו, ותבוא לו שמירה יותר מעולה. והוא להפך ממה שהבין משה רבנו, שבטלית צריך דווקא חוט אחד, ובמזוזה דווקא שתי פרשיות ולא יותר. חוט אחד ולא יותר, שתי פרשיות ולא יותר. ואשתא, אתי שפיר, שלא מלאה ליבו לחלוק על הקדוש ברוך הוא לא רצה לדבר על הקדוש ברוך הוא, אז הוא סובב את הכל כאילו הוא חולק על משה, ונראה גם אהרון. שאם כן, למה חלק על שתי פרשיות אלו בלבד? היה לחלוק על כל התורה, תגיד שהוא יחלוק על כל התורה כולה. אלא לפי ששתי מצוות אלו אינם לכאורה מצוות גמורות, אלא לטובתם של ישראל, כדי שיזכרו את המצוות, כדי שיהיו נשמרים. זאת אומרת, זה מצוות מעשיות, כן, שיש בהן תועלת, כן, לישראל. משום מה כי מצא מקום לומר שאם תהיה השמירה והזכירה יותר גדולה, זה עדיף יותר. זה דבר שאם הוא, מה שנקרא, יסבר את אוזניהם של אלה ששומעים אותו, אז הם יוכלו לקבל ממנו. כן? מצוות אחרות הוא לא יכול להגיד שזה כבר כתוב, זהו, גמרנו, מה הוא יכול להגיד על זה? אז מה הוא אמר? על ידי מה שהוא אמר. שבוודאי לא הבין משה את הכוונה של הקדוש ברוך הוא באלו המצוות, וטעה בסברה שלו. קודם כל, צריך להבין, מה הבעיה בלהוסיף על המצוות, על ציווי השם? אז קודם כל צריך לדעת, יש איסור תורה, בל תוסיף, שלא להוסיף על מצוות השם, בין במחשבה ובין במעשה. למה? כי ברגע שאתה מוסיף, אתה משנה את דבר השם. וכל זה כתוב בדברים י"ג פסוק א', את כל הדבר שאנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. ואותו דבר גם בספר דברים, פרק ד' פסוק ב', לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו, לשמוע אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. אותו דבר גם בספר החינוך, מצווה תנ"ד, כן? תקראו שם ותראו שגם כן, שם הוא מדבר על העניין הזה שלא להוסיף ולא לגרוע על מצוות השם. זאת אומרת, אדם שמוסיף על מצוות השם, או גורע ממנו, עובר בעצם על איסור תורה. כיוון שזה משנה את מה שהשם אמר. כמו כן, היה סובר קורח שטעה משה רבנו בעניין מינוי הנשיא, שהקדוש אמר לו שימנה נשיא אחד מבני משפחת אביו. ממילא שהגדול ראוי הוא דווקא להיות נשיא ולא הקטון. כי זה מה שהוא חשב. הגדול, לא הקטן. אמנם לפי האמת, זה לא משנה אם כל הטלית, תכלת, עם כל זה הקדוש ברוך הוא ציווה חוט אחד, ולא בכל הבגד. לכן אנחנו לא, אין לתמוע עם כוח שהיה יותר גדול מצפן בחוכמה ובמניין בגיל, עם כל זה לא רצה בקדוש ברוך הוא, כמו שהוא לא רצה בטלית שכולה תכלת. והיינו משום שכוח לא היה ראוי, זה הסיפור רבותיי. כוח לא היה ראוי. זאת אומרת, כל מחלוקת כוח הייתה בשביל גאווה. הרי אני הגדול, הרי אני החכם, למה לא אני? למה מישהו שהוא יותר קטן ממני בחוכמה? זה ממש תוכחה לכל אחד מאיתנו.
לפעמים אנחנו מסתכלים על אנשים ואומרים, רגע, למה הוא נבחר? למה הוא נבחר? מה הוא? אני יותר חכם ממנו, אני יותר צדיק ממנו, אני יותר גדול ממנו. למה אותו מכבדים ולא אותי? רבותיי, זה מה שנקרא ניצני מחלוקת קורח, שהיא נובעת מהעניין של הכבוד המדומה. אותי צריכים לכבד. כיוון שאני יותר גדול בגיל, כיוון שאני יותר חכם. זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים כאן ממחלוקת קורח, בספר זרע שמשון. אנחנו ממשיכים במדרש ואחר כך אה, בספר זרע שמשון. באותה שעה כינס קורח את עדתו ועשה להם משתה. והתעטפו כולם בטליתות של תכלת, באו בני אהרון ליטול מתנותיהם, חזה ושוק הימין, כן? עמדו כנגדן ואמרו להם, מי ציווה אתכם ליטול כך? חזה ושוק הימין, שזה מתנות כהונה נקרא. לא משה רבנו? לא, לא ניתן לכם כלום. הקדוש ברוך הוא לא דיבר איתו. מי זה? זה לא ציווי של הקדוש ברוך הוא. באו והודיעו למשה, משה רבנו הולך לפייס אותם. מיד עמדו כנגדו, כנגד משה רבנו. אמרו, כל הרבנות הזאת לקחתם לעצמכם. אם אתם לבדכם הייתם עומדים בסיני ושומעים דברים מפי הגבורה, היינו מפי השם, ואתם צודקים, הייתם אומרים. עכשיו שכל ישראל קדושים ושכינה ביניהם, למה אתם נוטלים כל השררה? למה? אם לקחת את המלכות, היה לך לברור כהונה לאהרון אחיך. ועוד אמרו לו למשה, הרבאתם עלינו מסוי, יותר משעבוד מצרים, טוב לנו מתחת יד מצרים, יותר מתחת ידיכם, שבכל שנה ושנה מתים ממנו 15,045. משה, אין אתה ראוי ליטול שררה עלינו, שלא באת על ידך אל הפורענות. הנה יש לנו ראייה, למה אתה לא ראוי לשררה, למה אתה לא ראוי למלכות, אחיך הכהונה, כיוון שבאת על ידך פורענות. לא בא עלינו טובות. כל שנה ושנה היו מתים מישראל. את המספר הזה, 15,045. וישמע משה ויפול על פניו. מה שמוע שמע? אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, שחשדו אותו, את משה רבנו, באשת איש, שנאמר ויקנאו למשה במחנה. אמר רבי שמואל בר יצחק, מלמד שכל אחד ואחד קינא את אשתו ממשה. היה אומר לה, את תסתרי עם משה. לפיכך נפל משה על פניו מפני הביזיון. אמר להם משה רבנו, אני לא מבקש מלוכה, ואהרון אחי לא מבקש כהונה גדולה. שמעו טוב, גבולות חלק הקדוש ברוך הוא בעולמו. מי ציווה על כל זה? הקדוש ברוך הוא, לא אני. זה לא אני לקחתי, זה לא אני בררתי לאחי, זה הקדוש ברוך הוא חלק גבולות בעולמו. אתם יכולים לערב יום בלילה? כשם שהבדיל בין האור ובין החושך, כך הבדיל בין ישראל לעמים, וכך הבדיל את אהרון להקדישו קודש קודשים. אם אתם יכולים לעכב את אותה הבדלה שהבדיל הקדוש ברוך הוא בין היום ובין הלילה, אז גם את זה תוכלו לבטל. משה רבנו מלמד עליהם זכות. הוא אומר, אולי אכלו הרבה ושתו הרבה, אז בגלל זה אמרו את הדברים האלה. לפיכך דחה אותם לבוקר. אמר, אולי שמא בין כך ובין כך יעשו תשובה. אמר להם, אין לי רשות להיכנס עכשיו, אף על פי שאין לפניו אכילה ושתייה,
אלא בשבילנו שאכלנו ושתינו, אלא על מחר תלו לכם מחתות, תנו בהם אש, כן, וכולי וכולי. טוב, זה מה שנקרא המדרש. אומר הזרע שמשון, זכותו יגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל, אמן. ועל הפצועים, על חיילים שלנו. ומדוע תתנסו על קהל השם? פירש רש"י, אם לקחת אתה מלכות, משה, אומר לו קורח, לא היה לך לברר לאחיך כהונה. עד כאן לשונו. יש לדקדק, אומר הזרע שמשון. למה לא נקט הכל בלשון אחד? דהיינו, לא היה לך ליתן לאחיך כהונה, שלקיחה ונתינה, כן, הכל זה עניין אחד הוא. מהו לשון לברר שאמר, לך לקחת, כן, את המלוכה, ולאחיך בררת כהונה. למה הלשון הזאת? שואל הזרע שמשון. אינמי גם היה יכול לומר, אם בררת את המלכות, כן, אז לך מלכות, ולאחיך בררת כהונה. אז תגיד אותה לשון, אבל למה לקחת ובררת? יש לומר, אומר הזרע שמשון, שיש חילוק בין המלכות והכהונה. המלכות בין המלך והנשיא, גם נשיאות זה אותו דבר, כמו הנשיאות של אליצפן בן עוזיאל, אם הוא ראוי למנוחה, אומר הזרע שמשון, ממלא מקום אבותיו, בוודאי שהוא קודם לכל אדם. וכשאינו ראוי למלכות, הוא לא יורש כתר מלכות. כמו שראינו, כמו שסיפרתי לכם בסיפור על דוד המלך. מי שלא ראוי, אי אפשר למשוך אותו. אי אפשר למשוך אותו. אותו דבר נשיאות. ואם כן, יוצדק פה לשון לקיחה, שמי שרוצה לזכות בו, צריך שיקח אותו, כי זה שלו, ויקננו בו, ויקננו במידות טובות ובמעשים טובים. אבל הכהונה, לעולם היא הולכת ומתגלגלת מאב לבנים, אפילו בלתי ראויים, כי זה דרך הכהונה. כן. אפילו הכהן בעל מום, אפילו הכהן חס ושלום רשע, עדיין הוא כהן. עדיין הוא כהן, זה לא משנה. אז הכהונה לעולם היא הולכת מתגלגל מאב לבנים, אפילו בלתי ראויים. וכיוון שנברא ונבחר האב לכהונה, אז היא לא תזוז מזרעו לעולם. משום מה אחי כתב, לא היה לך לברר לאחיך כהונה. מלשון ברור. לקורח, הוא לא היה רוצה לחלק בין המעלות הללו. אמר למשה, אם לקחת אתה מלכות בלקיחה, דנו שבניך לא יהיו מוחזקים בגדולה הזו, אם לא יהיו ראויים לה. אז לא היה לך לברר לאחיך כהונה מלשון ברירה. דנו שבניך יהיו לעולם מוחזקים בין ראויים בין לא ראויים. והטעם שלא רצה כוח לחלק ביניהם, מובא ממה שכתוב בירושלמי. בברכות, פרק ח' הלכה ה'. שמואל האמורה, שמואל היה קרוב מאוד לזמן התנאים, לכן הוא היה גם יכול לחלוק. שמואל אומר, סבר, שמי שמשתמש בכהנים הוא מועל. זאת אומרת, אסור לך להשתמש בכהן, תביא לי זה, תביא לי זה, תעשה לי ככה, תעשה לי ככה, אסור לך. ולומדים את זה מכלים, מהכלים של הקודש. והכהנים הרי הם קודש. אז כמו שהכלים קודש ואסור לך להשתמש בהם, כשימוש של חול, ככה אסור לך להשתמש בכהנים, שימוש שלך אישי, שזה צורך חול. מה הכלים המשתמש בהם מעל, אף הכהנים המשתמש בהם מעל, כך אומר הזרע שמשון. והפוסקים חולקים באורח חיים סימן קכ"ח, סעיף מ"ה, כן, ובתז סימן סעיף קטן ל"ט, אם ההלכה היא כמו שמואל או לא. ואדרבה, עוד כתוב שהיכול הכהן למחול על כבודו. היינו הכהן יכול למחול על הכבוד שלו, זה לא ראוי, זה לא טוב כל כך,
אבל אם הוא אומר, אני מוחל על כבודי, ולכן אני מגיש לך כוס מים ואתה מישראל, כן? אז אין שום בעיה. ואני עושה בשבילך כך וכך, אז אין שום בעיה. פותח לך את הדלת, מביא לך ספר, לא יודע מה, מביא לך... כן, זה מותר, מותר לכהן למחול על כבודו. וכתב כבוד חכמים על הירושלמי הזה, שהטעם של המחלוקת הוא, כמו מי שסובר שאין הכהן יכול למחול על כבודו. היינו, שמלכתחילה הוברר שבט לוי לקדושת כהונה ולחלקו של הקדוש ברוך הוא. ומי שסובר שיכול למחול על כבודו, אז הוא סובר ששבט לוי לא הוברר לקדושת כהונה, אלא מחמת שנפסלו הבכורות בחטא העגל. הרי בחטא העגל הבכורות נפסלו. הם היו צריכים להיות הכהנים. וכיוון שהם נפסלו, אז לכן הכניסו, כן, את בני לוי להיות הכהנים. לכן אין קדושתם של בני לוי חמורה כל כך. וממילא הם יכולים למחול על כבודם. כי אחרת זה היה אסור להם למחול על כבודם. ועוד אמרו במסכת זה יומא, כך אומר, כל זה מהזרע שמשון, רבותיי. כל מילה שלו, רבותיי, זה קודש קודשים. מי שמצליח להבין טוב, מי שלא מצליח להבין, גם כן טוב, העיקר שהוא שומע. ועוד אמרו זיכרונם לברכה מסכת יומא, דף כ"ב, עמוד ב'. למה נענש שאול? שאול מחל על כבודו, כן? מחל על כבודו. וקשה. איך אפשר לומר כך? הרי כולם מודים שמלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אז איך שאול שהיה חכם יעשה כנגד הדין? יעשה נגד ההלכה? ימחל על כבודו? רצו לתת לו מתנות, רצו... כן? מחל על כבודו. איך? אסור לו. הוא מלך, הוא יודע את ההלכה. הוא חכם. ויש לומר, אומר הזר שמשון, זה סביר עליה, שהוא סבר שזה הדין לא נאמר, אלא במלכים שבהם יהודה, שמתחילה הוברר אותו השבט לקדושת כתר מלכות, שבט יהודה. והקדוש ברוך הוא נתן לאותו שבט מכבודו המקודש, ולכן הוא לא יכול למחול על כבודו. אבל המלכות שהיה לו לשאול, שהוא לא היה מאותו השבט, משבט יהודה, לא היה כל כך חמור, ולכן שאול המלך סבר שיכול למחול. אמנם בזה הוא טעה שאול המלך. למה? אותו דבר רבותיי, אותו דבר אותו דבר בכל מה שסובב סביב המחלוקת של קורח. הואיל ובחר בו הקדוש ברוך הוא, ובאליצפן, ובאהרון הכהן, כן? הואיל ובחר בו הקדוש ברוך הוא בשאול המלך, אף על פי שלא היה בפועל מפני התרעומת של ישראל, כן? עם כל זה היה לו לנהוג נשיאותו ביד רמה, כדי לקיים מה שכתוב בדברים י"ז, שום תשים עליך מלך, מלך כזה שתהא אימתו עליך. נמצאנו למדים, אומר לנו הזרע שמשון, יש סברה שהמלכות שהיא חוץ מהשבט של יהודה אינה כל כך חמורה, אבל המלכות של שבט יהודה, מלכי בית דוד, הובררו מתחילה לקדושת המלכות. וכשזכה דוד במלכות, זכה לו ולדורותיו עד סוף כל הדורות. כמו שכתוב בתהילים, זרעו לעולם יהיה, בין יראויים, בין לא יראויים. מעתה, אמר קורח, אם לקחת את המלכות, היינו בלקיחה ולא בברירה. מפני שאין אתה משבט יהודה, ובניך אם לא יזכו, לא ירשו גדולתך, אז לא היה לך לברור לאחיך כהונה, שאחיך היה נברר לכהונה, שזה מורה שבניו יהיו לעולם כהנים, בין יזכו בין לא יזכו. ושהשבט לוי נבחר מתחילה לקדושת כהונה. הרי אי אפשר את שניהם. וזה אינו לפי סברתו של קורח, שהרי עיקר מחלוקת קורח לא היה אלא מפני שמשה גילח לקורח שהיה לוי
את כל שערו, הניף אותו תנופה. ולמה כל זה היה? לפי שהם באו, הלווים, כפרה על הבכורות, כמו שאמרנו, בסנהדרין, פרק חלק, ובמדרש. וכן פירש רבנו עובדיה מברטנורה, בפרק ראשון של מסכת אבות, משנה ה', על מה שכתוב, אל תרבה שיחה עם האישה. ולפי זה שקדושת לוי באה בשביל הבכורות, אז היא לא קדושה כל כך חמורה. מה פירוש קדושה חמורה? היינו שיהיה לה ירושה ללא הפסק. ולכן, אם לקחת לך מלכות, אז לא היה לך לברור, דווקא לברור. כן? זאת אומרת שאתה נתת שלא כהוגן, כהונה לאחיך. ובזה יובן פירוש מדרש תמוה, ובא בזרע ברך, פרשה זו, פרשת קורח, ויוצא פרח. ויוצא פרח זה רמז לפרחי כהונה. מי זה פרחי כהונה? הרמז זה לבני אהרון. ויצא ציץ, זה מי זה? זה אהרון. עד כאן לשונו. והקושייה המבוארת. למה הקדים את הרמז בניו לרמז אהרון? למה הבנים קודם לאהרון? אלא לפי שמחלוקתו של קורח לא היה מחמת שנברא אהרון לקדושת עולם, להן שבניו יהיו לעולם קדושים בקדושת הכהונה, כמותו. משום מה כי מצא מקום לומר למשה, שהדברים האלו לא אמר לו הקדוש ברוך הוא, אלא שמליבו בדע אותן. ואנחנו צריכים ללמוד מזה, כן, שהעניין של יוצא פרח ויוצא ציץ, שזה נאמר על אהרון ועל בניו, שאדם כל הזמן צריך, מה שנקרא, לברר לעצמו את האמת. זאת אומרת, האמת היא נמצאת בתוך ציווי השם. צריך לברר את האמת. כן? זה לא, זהו, נבחרתי, זהו, אני מיוחס, אני יודע, אני בן של צדיק, אז לכן גם אני צדיק. לא. כל הזמן אתה צריך לברר לעצמך את זה. קדושה זה לא קניין. קדושה זה יום של עבודה. יום של בירור, שאתה צריך לברר לעצמך, האם אתה עדיין נמצא בגדר הזה, כן? כמו שרבי מנחם כותב הרבה פעמים, שאם אדם חושב שהוא כבר הגיע, אז זה הסימן הכי ברור שהוא לא הגיע. וזה יובן שפיר, אומר על זה השמשון, מה שראינו שטרף אחרי מיתת קורח, ציווה הקדוש ברוך הוא, שהמחתות שלהם יעשו מהם ציפוי למזבח, יקריבום לפני השם ויקדשו. צריך טעם, למה עשה זה האות דווקא במחתות ודווקא במזבח? ועוד, למה בתרעומת זה רצה לעשות לו אות? הרי זה תרעומת של ישראל, כן, על הבכורות. אז למה בתרעומת זה רצה לעשות לו אות? מה שאין כן בכמה אפשר תרמות. אלא ודאי כדי לרמוז להם שהכהונה היא כמו הכלים, המחתות האלה. כמו שהכלים קודש ויש בהם מעילה, אף הכהנים קודש ויש בהם מעילה, וזה אות שהם נבחרו מאת השם מתחילה, אף בלא חטא העגל, לא קשור לחטא העגל. אל תגידו בגלל חטא העגל, אז לכן אני ביררתי את הכהנים, לכן הובררו הכהנים להיות כהנים. כהנים בני לוי, להיות כהנים. לא, אין קשר לזה. גם בלי החטא, הם נבחרו מתחילה להיות כהנים. והמחתות שהם הכלים, יהיו ציפוי למזבח, להעיד על הכהן העובד במזבח, שקדושתו קדושת עולם. זה המאמר השני מזרע שמשון. אנחנו ממשיכים, כבר דיברנו מזה במדרש, במאמר השלישי, מזרע שמשון בסנהדרין פרק י"א, חכמות נשים בנתה ביתה. זו אשתו של און בן פלט, והיא איוולת ידיה. איוולת בידיה תעשנה, זו אשתו של קורח. און בן פלט אשתו הצילה אותו. אמר לו, כמו שאמרנו,
מה נפקא מינה לך? למה אתה צריך להיכנס במחלוקת הזאת? מחלוקת זה אש. כמו שאומר רבי נחמן, מחלוקת זה אש. צריך לברוח ממנה כמו מאש. אם הוא הרב, אתה התלמיד. ואם הוא הרב, אתה התלמיד. אתה נשאר תלמיד. אתה הרי לא הרב. אמר לה, מה אני אעשה? הייתי בעצה אחת איתם, ונשבעתי להם. אמרה לו, אני יודעת שכל העדה כולם קדושים וצנועים, יכתיב כי כל העדה כולם קדושים, שב ואני אציל אותך. שקיטה אותו יין, ערביתה, והגניתה יתווה בבא, סטרה למטה, כן, קיצור, הכניס אותו הביתה, השכיבה אותו ראשון, והרדימה אותו. אחרי ששחררה אותו. סתרה את השערות שלה וישבה בפתח. כל מי שרואה אותה, איפה הון בן פלט? כן? הוא לא נמצא, הוא שיכור, הוא במיטה, לא יודע, קיצור, אי אפשר. זה, חזרו חזרה. והאחי נבלעו באדמה, כן? וברוך השם ככה הצילה אותו. ניגשו קצת המפרשים, אומר הזרע שמשון, איך ידע שעל ידי זה הם יחזרו? ולמה עשתה זאת שלא יבואו לביתה? אמר שהקדוש, תראה שלא רצתה שיבואו לביתו לצערו, והשקטה אותו יין כדי שלא יעבור על השבועה שלו. כי אם חס ושלום הוא יתחבא בבית, והם שואלים איפה און בן פלט, למה הוא לא יצא אלינו? הרי הוא הבטיח, הוא יעבור על השבועה שלו. אבל הוא שיכור, אז הוא, אין מה לעשות. שיכור פטור מהמצוות. כדי שלא יעבור על שבועתו. ועל מה שקשה עוד, למה לה לומר, ידעתי כל העדה כולם קדושים, אומר המהרש"א, שהכוונה שלה הייתה כך, הואיל וכל העדה כולם קדושים, אז מי יאמר שבתוך העדה כולה ייפול הגורל עליך שאתה תהיה רב? שאתה תהיה רבה. ואם כן, אם הוא רבה, אתה תלמיד. כן, ואם השני רבה, הוא הרב, אז אתה תלמיד, אתה נשאר תלמיד. כאן לשונו. אבל התירוץ הזה הוא דחוק, אומר זרע שמשון, ועדיין הקושייה עומד במקומה, שלא הייתה בכלל צריכה להגיד את זה. זה כבר אמרה, כן? אם הוא רב, אז אתה תלמיד וכו'. ויובן שפיר במה שהקשה כלי יקר, על מה שאמרו במסכת סנהדרין, וישמע משה ויפול על פניו. מה השמועה שמה? שחשדו אותו באשת איש, שנאמר בתהילים, ויקנאו למשה במחנה, שכל אחד ואחד קינא לאשתו במחנה, במשה. ודבר רחוק הוא מן השכל מאוד להבין דברי ההגדה הזאת, שאין לה שום רמז בכתוב, בשום מקום לא כתוב הדבר הזה. אז מאיפה הביאו את זה? תרץ לבעל ההגדה הזאת דייק הסמיכות של הפסוק, כי כל העדה כולם קדושים, ומדוע תתנשאו? שהקדושה קשורה לעניין של ההתנשאות. ומה העניין של הקדושה להתנשאות? לפי מצינו במסכת סוטה, דף ד' עמוד ב', כל המתגאה בסופו של דבר נכשל באשת איש. כל מי שמתגאה יכול ליפול באשת איש חס ושלום. ועוד אמרו, שם, באותו מקום, בסוטה, כל המתגאה כאילו בא על כל העריות. וכל מקום שתמצא קדושה, שם תמצא גדר ערווה. כי העריות מחללים את הקדושה. וכך אמר הכתוב, כי כל העדה כולם קדושים, והם גדורים בעריות. אם כן, מדוע אתם מתנסים? מה, אתם רוצים ליפול באשת איש? ובזה הבין משה רבנו שחשדו אותו, כן? חס ושלום, באשת איש, שהוא נכשל באשת איש. וזהו שאמר לו, שאמר לו אשתו, אני יודעת כי כל העדה כולם קדושים, כולם גדורים מהערווה. ועוד שהם רוצים לעשות ההפך מה שחשדו למשה. כן, בוודאי,
שאני אציל אותך. הואיל שיער באישה ערווה, ככה כתוב בברכות, שיראו אותי פרועת ראש, יחזרו לאחריהם, כמו שבאמת כן היה. כתוב בילקוט ראובני, אומר לנו זרע שמשון, פרשת קורח, והוא מתחיל קורח לא היה, וזה לשונו. ואם תאמר, על משה למד מפי הגבורה, שקורח וחבורתו בני שרפה נינו, זאת אומרת, הם עתידים להיות נשרפים. שהרי מיד משה נפל על פניו, ואמר להם בוקר ויודע השם. בוודאי שהקדוש ברוך הוא אמר לו זה. ואיך אחר כך היה גונב אליו הבריות, והיה הולך לעשות איתם שלום. למה הוא הלך לעשות איתם שלום? כן? למה משה רבנו הולך לעשות איתם שלום? הרי זה נקרא לגנוב לב הבריות. אתה יודע שהם עתידים להיות נשרפים. והוא ידע כי לא ישלימו את שנתם. היינו ימותו. ויש להשיב. אמת שידע משה שכוח לבדו לא יספיקו בידו לעשות תשובה. אבל בני חבורתו, אם היו מתמידים בחטא לחלוק עם משה, לאבני כליה נינו. והם הוסיפו על חטאם ונעלם זה ממשה. משום מה אחי קרא אליהם לשלום. זאת אומרת שמשה רבנו לא ידע שגם הם, כן, בני כליה, על כך שהם הוסיפו חטא על פשע, על העניין של המחלוקת. ולכן הוא קרא אליהם לשלום. שמשה רבנו סבר שרק קורח לא ישלים את שנתו או את יומו. מעתה יובנו הדברים. דון בן פלט אמר לאשתו, מה אביד, מה אני אעשה? אני הייתי איתם באותה עצה, ונשבעתי. אז אין לי עוד תקווה להינצל. שאם הם יאבדו, כל אלה שהיו באותה עצה, חס ושלום, אז גם הוא, און בן פלט, צריך לאבד מן העולם, בשביל שכבר היה עמם בעצה. כמו שמצינו בבלעם, שאמרו זכרונם לברכה בסוטה, בלעם שיעץ נהרג. מכל שכן שכבר נשבע להם, שזה עוד יותר חמור, כן? נשבעת להם לעשות דבר שהוא אסור, לחלוק על משה, או לחולק על משה, כאילו חולק על השכינה. ככה כתוב, כל הספרים הקדושים. לכן אמרה לו אשתו, ידענה דכולה קנישתא כולם קדישים, כולם קדושים, כל העדה כולם קדושים. כלומר, הסברה שלך שעבדת תקוותך אינה טובה. שהרי מה שאמר משה רבנו שמעון בני לוי, שקרא אליהם לשלום, מוכח מכאן, שהעדת קורח, כן יש להם פתח לתשובה. הם ברשותם לעשות תשובה אם הם רוצים. שאם לא כן, משה רבנו היה גונב דעת הבריות. וזו ידענה, כלומר אני יודעת זאת מחוכמתי. וזה שקרא לה הכתוב חכמה. תכתיב חוכמת נשים בנתה ביתה. נפלא ביותר. וזה יובן נמי הפסוק ויאמר משה אל קורח. לאחר שאמר ותנו בהן אש, קורח וכל עדתו, מיד אמר הכתוב ויאמר משה אל קורח. כלומר זה הפסק דין שאני אומר, שהראני הקדוש ברוך הוא שלינם בשרפה, אינו אלא על קורח. אנו שכל מה שהוא יעשה, לא יספיקו בידו לעשות תשובה. אבל אתם עדתו, שמעונה בני לוי, לכן הוא דיבר לבני לוי, שמעונה בני לוי. כי בדרך כלל אם אתה רוצה לדבר לקורח, דבר לקורח. מה אתה אומר שמעונה בני לוי? כאילו אתה מסתכל על קורח ואתה מדבר אליהם. זה לא שייך. אלא זה העניין. אתם עדתו, שמעונה בני לוי. קרא להם לשלום שיחזרו בהם, אומר זרע שמשון. והם לא רצו. ועל כן אמר הכתוב, כן, את מחטות החטאים האלה בנפשותם, הם פשעו בנפשם, כי הם היו יכולים לעשות תשובה, והם לא רצו לעשות תשובה.
השתבח שמו לעד. ממש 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 חזק. תראו איזה מתיקות של הפירושים של הזרע שמשון. והמדרשים שסיפרתי לכם, יש עוד, יש הרבה, הרבה, הרבה מאוד, אבל אני לא רוצה להעמיס. אז אמרנו 3 מאמרים, אם תרצו עוד עד סוף השבוע, יש כאן, כן, אה, בפרשת קורח יש י"א מאמרים, אם תרצו, על שאר המאמרים, אז בשמחה, נמצא זמן, כן, או מחר זה יום רביעי או יום חמישי, ואפשר יהיה, מה שנקרא, ללמוד עוד קצת, גם כן חצי שעה, משהו כזה, 3/4 שעה, אפשר להמשיך בלי נדר, בלי נדר. זהו, אני מבקש אבל, כן, שואלת לגבי איסור שימוש בכהנים, יש הלכה בשולחן ערוך, אסור להשתמש בכהנים, צריך לקרוא את ההלכה, אסור להבין אותה, אבל בפועל המשמעות היא שאסור לך להשתמש בכהן. היינו לבקש ממנו שיעשה בשבילך דברים, אלא אם כן הוא מוחל על כבודו. כהן שמחל על כבודו, כבודו מחול. זה לא יאה, זה לא נאה, כן? כי אין מה לעשות, כזאת בוחרים אותו מעם, זה תפקיד. אבל בכל אופן, אם הוא מחל על כבודו, מותר לו. מותר לו, זה לא עבירה חס ושלום. כן. אז צריך לדעת את זה, ולא להשתמש חס ושלום בכהנים. זה יהיה רצון בעזרת השם, שהלימוד הנפלא והמתוק הזה בספר זרע שמשון יאיר לנו, לכם, לכבודכם, ולכל ישראל החיילים שלנו, כן, ששמענו היום בהרבה תקלות שם בעזה, נפגעים, אולי חס ושלום גם יותר מנפגעים, אני לא יודע, לא שמעתי עדיין. אז שיהיה רפואה שלמה, ושהשם ייקום דמם, שכל הרוגי המלכות האלו, שבעזרת השם יעמדו לנו מצי יושר, שתפסיק המחלוקת מעם ישראל בעזרת השם. כי כמו שלמדנו, דווקא בפרשה הזאת, רואים את זה, שקורח בחר במחלוקת, מחלוקת כאידיאולוגיה. כשאדם בוחר מחלוקת אידיאולוגיה, צריך לדעת שזה לא המחלוקת, כן, שיש בין תלמידי חכמים. מחלוקת בין תלמידי חכמים, מחלוקת של קדושה, כן? מחלוקת של קדושה, והיא מותרת, אדרבה. לא רק זה, רבי נחמן כותב שהמחלוקת שבין החכמים היא בוראת את העולם, כיוון שהעולם הוא בעצם, מלשון העלם, הוא חלל שהוא פנוי מכל וכל. ובתוך העולם הזה, החכמים בוראים את העולם על ידי דבריהם. לכן אדרבה ואדרבה. אם יש מחלוקת בין החכמים, תשתוק, תלמד, תקשיב. כי הם בוראים את העולם, אל תפריע להם, לבורא את העולם. הם בוראים את העולם על ידי המחלוקת שלהם. אבל איך אנחנו יודעים שהמחלוקת היא כבר לא מחלוקת בין החכמים, שחס ושלום יוצאים ממנה דברים לא טובים. לשון הרע, חס ושלום, דיבורים טובים, חכמים, וכן הלאה, מה זה הדרך. אז זהו, בעזרת השם, למדנו, כן, את העניין הזה, שמחלוקת היא כמו אש, צריך לברוח ממנה כמו מאש, ובוודאי בוודאי, שאין בינה לבין מחלוקת של קדושה שום קשר, ככה אומר הזוהר שמשון. כן? אין שום קשר בינה לבין מחלוקת של קדושה. אז שיהיה המשך שבוע טוב, כמו שאמרתי, אם הקדוש ברוך הוא יזכה אותי, אני אוכל להכין עוד מהמאמרים הבאים בתוך זרע שמשון, להעביר לכם. גם יש לכם את השיעור שאני מעביר במוצאי שבת, כן, שיעור מהפרשת השבוע, מרבי נחמן, מרבי נתן, כל מה שנקרא, ברוך השם, זהו. הכל שיהיה לנו זכות, לנו, משפחותינו, אמן כן יהי רצון.
תודה רבה לכבוד הרב. וכמובן, גם כן, אם תרצו אי פעם לעשות גם כן, גם שיעור פרונטלי, גם כן, אני אשמח. כמובן, בימים שקטים, בימים שאפשר, אני אשמח. שיהיה בשורות טובות, אמן. וישועות ונחמות לכולם. תודה רבה, הרב. תודה שהייתם איתנו, תודה. תודה לכם. תודה רבה בלעדיכם זה לכם. השיעור. תראו גם לרפואת חיי המושקה בתלה בעילה.